להשקיע בנדל"ן בגיל 22? נשמע מטורף, נכון? אז אני אספר לכם איך עשיתי את זה ולמה זו ההחלטה הכי טובה שעשיתי בחיי. בישראל, ההון העצמי הנדרש לרכישת נכס גבוה מאוד, והתשואות לא כל כך. בארצות הברית הסיפור הוא שונה. ההון העצמי הדרוש הרבה יותר נמוך כדי לרכוש את הנכס, והתשואות לעומת זאת הרבה יותר גבוהות. בתור סטודנטית בגיל 22, עם הכנסה לא מאוד גבוהה והמון חששות, החלטתי לעשות את הצעד הראשון ולקנות את הסינגל פמילי הראשון שלי בג'קסונוויל בפלורידה ב$70,000 בלבד. את האמת, הרבה אנשים באותה תקופה חשבו שאני משוגעת. הם לא הבינו דבר אחד שאני הבנתי. כדי לצאת מהלופ, צריך להתחיל להשקיע את הכסף שלנו בצורה חכמה. והדרך לעשות את זה היא נדל"ן. אז בזמנו, הנכס הושכר ב$1,300, והיום הוא שווה פי כמה ומושכר ב$2,000 בחודש. בחרתי בג'קסונוויל שבפלורידה, מאחר שטראמפ הכריז באותה תקופה שהוא הולך להשקיע הרבה מאוד כספים בשביל לפתח את העיר. ואם טראמפ מאמין בג'קסונוויל, גם אני מאמינה בה. והיום, ג'קסונוויל היא אחת הערים הכי טובות להשקעות נדל"ן בארצות הברית. ההשקעה הזו שינתה לי את החיים, ואם אני הצלחתי בתור סטודנטית צעירה בגיל 22 להשקיע בנדל"ן בארצות הברית, גם אתם יכולים. תצטרפו אליי למסע שלי ונעשה את זה ביחד.